אהלן בילנשטיין, חולה כליות. הסיפור התחיל מקטע שסבי, זיכרונו לברכה, הספיק לחיות עד גיל 30 כי לא היה דיאליזה. אמי הושתלה בגיל 50, אני הושתלתי ב-30 וקצת. מה שבדקנו עם תל השומר ומצאנו שיש לנו גן דפוק בשם אלפורט, שאין בו טיפול. יש לנו one way ticket, זה לפעמים בעיה בסדר שונה, כליות, ראייה, שמיעה, אבל שלושת הדברים האלה יחולו עלינו. מה שלמדנו על האלפורט זה שהזכרים מדביקים את כולם, אבל הנקבות פעילות, אחרי הנקבות הזכרים פעילים. זאת אומרת, זה רצף אינסופי שכרגע בכלל אין לו פתרון בעולם. ולפני 10 שנים בערך, הבת שלי עברה תאונת דרכים בצבא, מנהל המיון בצפת התקשר אליי, שאל אותי אם יש בעיות בכליה, אז עניתי לו ב-30 שניות, שים את הבת שלי על מונית ותורידו אותה, אני מחכה לה בתל השומר. מסתבר שהבת, אה, הגן אצלה פעיל. משמע היא אמורה, היא תגיע להשתלה, סלש דיאליזה, סלש whatever שקשור, או תופעות לוואי שיש מכליות שלא מתפקדות. פה נכנסתי בעצם, סגרתי את עצמי בבית בערך 3 שנים, ולמדתי כמעט בעל פה את כל מה שקורה בעולם, בקטע של פתרונות של השתלה, איך, מה, איך מדינות מתנהלות, ניסיתי להתחבר לכל מיני מקומות בעולם, שמתי לב לדבר אחד, שהתחלתי ללמוד אותו פה בארץ, שלדוגמה, בית חולים בלינסון לא משתף פעולה עם תל השומר. תל השומר לא משתף פעולה עם איכילוב. עם השנים קצת התקדמו בעניין, אבל באופן עקרוני לא רוצים, כי השתלה זה ניתוח כליה, נחשב כניתוח שכיח מאוד, ומרוויחים בו הרבה מאוד כסף, אז בתי חולים זה עסק, נקודה. קודם כל הוא עסק. אחרי זה הוא אמור לפתור לנו בעיות של בריאות. אז אני כשלתי עם הכליה לגמרי, מוטטתי במיון, מיד ניתוח, הכנסו לי פה צינורית, דיאליזה, 3 חודשים, משפחה מתכנסת, ומחליטים לצאת לקנייה של כליה, מסיבה שלא רצינו, זו הייתה החלטה, לא שלי דרך אגב, שלא להיות תלוי באף אחד. זאת אומרת, שלא יקרה מצב שחבר רוצה לתת לי, ובעוד 15 שנה הוא יצטרך משהו ממני, ואני לא יכול להגיד לו. זה לא משנה מה זה. זה דרך אגב, מה שקורה בחוק שכר האיברים, שאסור בעצם, התורם והנתרם אסור שיפגשו. שזה לא יקרה, פה קצת בארץ הכל הפוך. כן, פה עושים מזה יחסי ציבור, אז אתם נחשפים לזה בטלוויזיה, ברשתות, הנה זה תרם לזה, ההוא תרם לזה, וכולם אחים, והכל נהדר. אה, היום אני, לא יודע, אני אפרגן לעצמי קצת, כל מה שקשור להשתלות, אחוזים של חולים בעולם, כל המחלות של הכליה באופן עקרוני, הכל אני יודע, כל זה היה במטרה כדי שאני רוצה לעצור, שכאילו אנחנו נתאחד, והחולה בעצם מטפל בעצמו, לא תלוי ברופא המשפחה ולא תלוי בבדיקות שהרופא הזה קורא, או הנפרולוג אם הוא מגיע לשלב מסוים, ובכלל שלא יגיע לדיאליזה. היו לי הרבה מלחמות לפני כמה שנים עם המערכת הבריאותית, ואז זה הגיע כשמגיעים בשלב מסוים, מי שחולה מבינינו לצערי יודע, שבשלב 3 אתה כבר מגיע לדיאליזה, אבל ב3A עוד יכולים לטפל בך. ב3B אתה all the way למכונה. ופה אני רציתי בעצם שהמיזם יתאחד. למה לסבול? המכונה זה אסון, אני אומר לכם, מתוך ניסיון לצערי. וכשאני התחלתי עם זה, אז זה בכלל
לא עשו את זה, פרופסור, לא רוצה להזכיר את שמו, אבל אמרתי לו, תשמע, אני לא רוצה לחזור לדיאליזה. אז הוא אמר לי, אז תמות. אז אני רוצה להגיע לשלב הזה שאנחנו עוד בריאים, והמערכות הפנימיות שלנו עדיין לא נפגעו מהכליות שהן לא תקינות והן לא מסננות את הדם, וזה יכול ליצור המון בעיות של לחצי דם, זה יכול ליצור בעיות בלב, זה עושה המון המון בלאגן, וההידרדרות היא די מהירה. אז לזה חברתי, עזבתי את כל מה שעשיתי בחיים שלי, והייתי עובד בלילות. אני חושב שאין משתיל סלש נפרולוג באיטליה או ביוון או בזה שאני לא שיגעתי אותו בלילות. אז אנחנו יושבים על דאטה מטורפת של 4 שנים, ואנחנו מסוגלים היום בזוגות כמובן, לא ביחידים, נרשמים כזוגות. דוגמה, אשתי לא מתאימה לתרום לי, אבל מעוניינת לתרום לי, אנחנו פשוט נרשמים לפלטפורמה שלנו, ואז הפלטפורמה יודעת למצוא לי את הזוג, כרגע אנחנו עובדים רק עם ארצות הברית, את הזוג הכי תואם לי, ושרעייתי תהיה הכי תואמת לזוג שנמצא בארצות הברית. משמע סיווג הרקמות, אה, גובה, רוחב, אני מנסה לדבר במושגים לא רפואיים, אבל כדי שאחוז ההתאמה יהיה לא 100%, כי זה תאומים סיאמיים, יגיע ל-90, ל-95, שהיום ב-75% מכניסים אותך לחדר הניתוח. זמן השתל, משתילים, בדרך כלל הוא עד 15 שנה אם אתה חי נכון ומתפקד, סוג של מחלה אחרת, אבל יש לך איכות של חיים. מצד שני, הרבה מאוד אנשים מתים בזמן ההמתנה להשתלה. רענן, למעשה גם השותף שלך, עומר תלמי, עשה 2 השתלות, למיטב זיכרוני, נכון. למעשה פעמיים, ואולי מפה מהסיפור שאתה הבאת למעשה האישי שלך, אז הקמנו את חברת דוניישנל, שעוד מעט אני גם אציג מצגת מסודרת, ושינינו את השם ל-Donational, ופה זה מתחבר גם לסיפור האישי שלך, שבמסגרתו אפשר לדבר על עידו, אז אולי תיתן כמה מילים על עידו, כן. אתה יכול. בדרך כלל כשמדברים על עידו, אז אני מתחיל לבכות, אז כן, זה להשתדל ברור. לא. ואם קצת ירדו דמעות, אז תסלחו לי. למרות גילי, אה, עידו ב7/10, שעה 7:09, התקשר, אמר לי, אבי, אני כולי מלא ברסיסים. פתאום אמר, היי, אמרתי לו, מה קרה? אז הוא אומר לי, נראה לי שקיבלתי כדור, אז אני רק אעדכן, הבן שלי נמצא בשלב הזה במוצב פגה, שהכי צמוד לגדר לעזה, והוא לוחם של גולני, גדוד 13, במסייעת, אבל הוא גם חובש קרבי. אז באותה שבת, ב7:11, נותק הקשר ממנו, ולסיפורים ששמעתי לאחר מכן, סיפרו לי שהוא רץ לשים עליו את האפוד של החובשים, ניסה לטפל, שלח את הסמל שלהם שייכנס פנימה, ניסה לטפל בחבר הכי טוב שלו, שהוא בדואי לצורך העניין. ברגע שהוא טיפל בו, החבר קיבל כדור בראש, נטש אותו, קפץ לשני, ואז עידו קיבל כדור בראש ונהרג. אני עדיין לא מכיל את זה, אבל היו הרבה דברים קשים מאוד. חיפשנו את עידו 4.5 ימים, המערכת הייתה בתוהו ובוהו מטורף, וזה, איך אומרים, אנחנו התכוונו למועדון הכי נחשק בעולם, שאף אחד לא רוצה להיות חבר בו, אבל משפחות השכולות, אני פחות מתחבר לקטע. אה, עובדים מאוד כמשפחה, אף על פי שחל איזה פירוק, זה נורמלי, כולם מטופלים, מנסים להנציח, זה מה שנשאר. מההנצחה, זה למעשה הוספנו את ה-I ל-Donational, Donation ו-International, והוספנו את ה-I ויצא עידו, national, השם עידו, שאנחנו למעשה בתפיסה להציל חיים, ואני אשתף רגע את המצגת,
תוכלו גם לראות, רואים את המצגת בעיקרון? רק לוודא. רואים, כן רואים, רואים. תודה. אני רואה פה, זהו. אה, אז עידו, לזכרו של עידו בילנשטוק, אנחנו מובילים את המיזם, שהוא למעשה חברה שכבר חיה ונושמת ובועטת, וגויס כבר בעבר כ3 מיליון שקל. ביצענו תהליך די משמעותי בחברה, וראינו נכון להנציח את עידו במסגרת המיזם להצלת חיים, שגם המייסד שלו, רענן, תיאר את הסיפור האישי שלו. כשאנחנו מסתכלים על השתלת כליה, זו ההשתלה הנפוצה ביותר בעולם, ומעל 1 מיליון אנשים זקוקים בדחיפות לתורם מציל חיים. כלומר, היום יש 750 מיליון אנשים בדרגות 1 עד 5, שרענן תיאר לכם מקודם, זה כבר דרגות 4-5, כבר אנחנו נמצאים כמעט בצד השני, ודרגה 3 זה בדיוק השלב המתאים שכדאי לפני שנכנסים לדיאליזה, ותלוי איזה 3. לכן ראינו לנגד עינינו את התהליך, איך אנחנו מצילים חיים ומייצרים פלטפורמה אינטרנטית שמאפשרת לחבר בין זוגות ולעבור מעל בתי החולים. ראיתי בצ'אט גם התייחסות לנושא של בתי החולים, ובצדק מה שנרשם, אנחנו לא יכולים לחנך את בתי החולים, אבל אנחנו בונים למעשה קהילה שמשתפת את כל המידע באמצעות דם ורוק, שהזוגות יכניסו את הנתונים, ובסופו של דבר תיווצרנה הצלבות. תחום ההשתלות מגלגל מיליארדי דולרים, כשאנחנו מסתכלים על כל ניתוח להשתלה עולה בממוצע 400,000 דולר, וחלק מהמודל העסקי, בהמשך נדבר, אנחנו אמורים לקבל אחוז מסוים, כ-20% מהעמלה ל-400,000 דולר על השתלה. ברוב המקרים, כדי להעלות את סיכוי להשתלה מהירה, כל חולה מגיע עם תורם פוטנציאלי, כי זה גם חשוב מבחינת התפיסה לחבר בין זוגות, גם זה רגולציה מאפשרת בצורה הזו, בצורות אחרות פחות, ואז ב-15% אין התאמה בין התורם הפוטנציאלי לאדם הזקוק להשתלה, אבל כמובן המשלים שלו זה 85%, יש את תהליכי ההתאמות וכולי. לכן, כשאנחנו מסתכלים על התהליך, כמו שרענן תיאר, לחכות להשתלה מהמת או מהחי, זה יכול להיות 5 עד 10 שנים, ואם אין התאמה, אז למעשה המידע נשאר במוסד הרפואי, וכפי שנאמר, אני בוועד המנהל של בלינסון, ומה לעשות, בתי החולים, ככל שהם ישתפו את המידע, יש מצב שהזוגות ילכו פשוט לבית חולים אחר, ושם ישלמו את הכסף, ואז אותו מוסד רפואי לא ייהנה, וזה בכל מקום בעולם. אפילו בארצות הברית יש מקום אחד שחברו בין 3 בתי חולים, וגם הם לא עשו בהיקף שהרב אבר, זיכרונו לברכה, מוסד מדהים של אלטרואיזם להשתלת כליות, עשה יותר מהם. כלומר, הרב אבר בעצמו עשה יותר מאשר התארגנות אחת בארצות הברית, הכי גדולה שהייתה. לכן אמרנו, מאחר ואין רשימת תורמים עולמית מאוחדת, ואין אפילו רשימה ארצית אחת מאוחדת, אז הלכנו לשיטה שבעיניים שלנו היא עובדת, ויצרנו פלטפורמה טכנולוגית שמאפשרת התאמה בין מועמדים להשתלה ומועמדים לתרומה מכל העולם, שרמות הדיוק גבוהות ברגע שמכניסים נתוני דם ורוק. באמצעות אלגוריתמיקה מתקדמת וטכנולוגיית AI אנחנו למעשה מייצרים את ה-match. שאם תסתכלו בשרטוט כאן, אז למעשה יש לנו פה מועמדים להשתלה ותורמים, שמכניסים את הנתונים ל-Donational, המועמדים להשתלה והתורמים נכנסים לאלגוריתמיקה, ואז דרך זה מייצרים את אותם זוגות שמתאימים. זוג במקום אחד בעולם, לעומת זוג אחר במקום אחר בעולם, ועוד זוג אחר במקום אחר בעולם, אפשר לעשות 2, 3, 4, 5, 6, 8 הצלבות, עושים הרבה מאוד הצלבות בעולם, תהליכים, אבל כשמגיעים לתהליך הזה פה, אנחנו מכניסים את הנתונים, ואנחנו עוסקים רק בתהליך הזה של המאץ', ואז מחברים בין המועמד והתורם לבית החולים המורשה, ומשם אפשר עוד לקחת למודל עסקי הרבה יותר
עשיר בעין, קו נטוי, יביא הרבה מאוד כסף לחברה, אבל זה מודל נוסף של תיירות מרפא, מה שנקרא, בואו נלווה את אותם תורמים, את אותם מושתלים ביום שאחרי. זה תהליך לוגיסטי, אנחנו מתמקדים מאוד בנקודה מאוד מסוימת. פלטפורמה אינטרנטית שמחברת בין הזוגות, מכאן ואילך הם ילכו לכל מדינה או לכל מקום שאנחנו נמליץ או נחבר אותם בבתי חולים שאנחנו מחוברים, כדי שהתהליך יקרה. ואז למעשה חברנו מספר גורמים, פרופסור דוידסון, שהיה מנכ"ל הכללית וכיהן גם כמנכ"ל סורוקה, ומאיר, הוא הצ'רמן, רענן שפגשתם עכשיו, המייסד, ניר יעקבי שהקמנו איתו ביחד את החברה בארצות הברית והוא המנכ"ל של הקבוצה, ולמעשה הפעילות עיקרה תהיה בארצות הברית. רינת בירנפלד שהיא ה-CRM ועוסקת למעשה גם בקשרי הלקוחות. עומר תלמי שהוא מהמייסדים ומושתל כליה פעמיים שתיארתי מקודם, הוא ה-CTO. פרופסור גרוטו שהוא כמובן היה מנכ"ל משרד הבריאות וכולנו מכירים אותו מתקופות גם הקורונה ואחרות, הוא הצ'רמן של כל הוועדה המקצועית המייעצת עם כמה גורמים מאוד מובילים במשק. יש לנו פה את פרופסור תרזה קליין שהייתה מתחילת הדרך שעוסקת בסיווג רקמות, ועוד רבים אחרים שלא נסמנו את כל המועצה המקצועית וכל הצוות הניהולי שיש כאן. אז למעשה מה המודל העסקי? אחד, עמלת תיירות מרפא מהבית חולים עבור ההשתלה, שזה למעשה מה שתיארתי בפניכם, כ-20% מ-400,000 דולר על כל השתלה, ומינוי שנתי, שכפי שרענן תיאר, לבוא ולחפש את המידע, אז בואו ניכנס למערכת שיש בה את המידע, שתאפשר לנו במקרה הצורך, גם ללכת למסלול מניעתי, לא ישר שאנחנו כבר בדיאליזה וכבר המערכות מתחילות להתקלקל במרכאות או לא במרכאות, כפי שרענן אמר, בואו נעשה את זה דקה לפני, ואז למעשה דרך התהליך הזה יאפשר להם להיכנס וכמובן לחברה ליהנות מהצד התזרימי. אנחנו מדברים למעשה על עסק חברתי, יש 4 מגזרים בעולם, יש את המגזר העסקי, יש את המגזר הציבורי, יש את המגזר הפילנטרופי, ויש את המגזר הרביעי, שהוא עסק חברתי, זה עסק לכל דבר ועניין, אבל יש לנו מטרה חברתית מאוד מאוד ברורה להציל אנשים, אנחנו מתמקדים בכליות, אבל אפשר גם על הפלטפורמה הזו בעתיד לעסוק באונות כבד או ברשתיות ועוד. אז למעשה איפה אנחנו נמצאים היום? המערכת הוקמה וכבר ייצרנו מאצ'ינג פה בישראל, קיבלה ציון 100 במערך הסייבר הלאומי, שזה גם ציון שנראה כאילו הזוי איך קיבלנו, אבל השקענו הרבה מאוד כסף בהגנת סייבר על התהליך הזה, אנחנו לא רוצים שיכנסו ויתקפו את האתר, זה שום דבר לא מונע שזה יקרה, אבל אנחנו עושים את הטוב ביותר שאפשר, והושקע הרבה מאוד כסף רק על החלק הזה, ואנחנו במשא ומתן לחתימת חוזים גם עם מספר בתי חולים, כדי שנביא אליהם להשתלות לאחר שיש מאץ', וחברות ביטוח שזה יחסוך להם למעשה הרבה מאוד כסף, כתוצאה מהתהליך הזה שלא יצטרכו ללכת לדיאליזה והם יצטרכו לשלם את הדיאליזה. מה שנציין, כל הצוות עובד בהתנדבות מלאה כבר כמעט שנתיים, ואנחנו החלטנו לצאת לדרך בתהליך, למרות שכבר גייסנו בעבר, עדיין אנחנו אמרנו שזה השלב שלנו לצאת מישראל לחו"ל. אז אם אנחנו מסתכלים על השלבים, אנחנו בשנה הראשונה נעשה התאמות בין זוגות וגם בשנה השנייה נגדיל. כלומר, אנחנו די מתמקדים בארצות הברית, שבישראל זה מבחינתנו תהליך שהוא היה הבטה סייט, אבל אנחנו בואכה ארצות הברית. בעתיד נגיע לאירופה, ואנחנו מאוד מאוד ממוקדים ארצות הברית. ולכן גם הקמנו בארצות הברית, יהיה לנו פה רכיב של R&D, שנמשיך ולהרחיב ולהעמיק. יש לנו רכיב של הניהול חוזים והתקשרויות שתיארתי מקודם, ותקציב מסוים לשיווק. שלום, אנחנו פה, בבקשה תיכנסו. מספיק שעל בסיס סלב כזה או אחר שמושתל כליה יאמר, אני הייתי צריך והלוואי הייתה לי פלטפורמה כזו, זה כמו יש בקוצים, מי שצריך כליה, כמו שרן אמר, אסור לחפש בכל מיני מקומות, אנשים יחפשו ולא משנה איפה, העיקר שתהיה להם כליה.
אז מה ההזדמנות להשקעה והפוטנציאל לרווחים? יש את המסלולים הרגילים, שזה סוג של אקזיט, או סוג של הנפקה, שנלך להנפקה בשוק. אבל אני דוגל בין היתר בחברות שאני נמצא, מגופים ענקיים, בנק פועלים שיכון ובינוי, שהייתי שם דירקטור בקבוצה של אריסון 12 שנה כדירקטור, או בחברות תעשייתיות או בחברות אחרות. לחלק דיבידנד למשקיעים, והאינטרס שלנו, כולל שלי אישית, זה למעשה לקבל כסף בשוטף ולא לחכות רק לאקזיט או להנפקה, אלא ליצור מצב שהחברה תהיה רווחית ותוכל לאפשר לקבל דיבידנדים באופן שוטף. אם תלכו לחברות בדרך כלל פרטיות וציבוריות, אז התפיסה היא, טוב, בואו נרוויח ואז נראה כמה נחלק דיבידנדים לבעלי מניות, אם בכלל. אני חושב בדיוק הפוך, אני אומר, בואו נראה כמה דיבידנד השנה נחלק, עכשיו בואו נראה איך אנחנו נביא את הרווח הזה כדי שבעלי מניות ייהנו. וגם המנהלים כמובן ייהנו מתגמול כתוצאה מהתהליך הזה. אז למעשה אנחנו באים עכשיו בשלב של תהליך של הנפקה באמצעות פנדיט של הדסטארט, שרן אגסי נמצא, שמנהל את כל התחום. רן, אם אתה רוצה לתת מילה על כן, התהליך, בבקשה. תודה רבה ניר ורענן. שומעים אותי בסדר כולם? כן, כן, תודה. מעולה. אז תודה לכם, תודה לרענן על הקמת החברה ועל הסיפור הסופר מרגש. בכלל על אידוניישנל ועל עידו, השם דמו. ערב טוב לכולם. ממש תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר הזה. אני רן אגסי, אני שותף השקעות בפנדיט. אני כבר מספר שנים פה. והיום אנחנו מציגים לכם את חברת אידוניישנל שהרגע שמעתם עליה. מילה עליי ועל פנדיט כדי שתדעו גם לאן הגעתם. אז אני הצטרפתי לפנדיט הרי 20 שנה בתפקידי מפתח בצד האופרטיבי וגם בצד ההשקעות בהייטק הישראלי. ובעצם בפנדיט פה אנחנו משלבים את הניסיון הזה שלי ושל אחרים אצלנו בצוות בשני האספקטים האלה, גם בצד של המומחיות שלנו בהשקעות וגם בצד של הביזנס, איך חברה עובדת, איך היא צריכה לעבוד, אנחנו עוזרים, מייעצים, נכנסים ל-advisory board, עוזרים לחברות. פנדיט היא חלק מקבוצת הדסטארט, הדסטארט כבר קיימת מ-2011, פנדיט קיימת מ-2017, יש לה קבוצה רישיונות, גם רישיון נותן שירותים פיננסיים וגם רישיון רכז הצעה מטעם רשות שוק ההון ורשות ניירות ערך. עברו בפלטפורמות שלנו משהו כמו 1.3 מיליארד שקלים, בפנדיט כמעט 700 מיליון שקלים, עשרות רבות של פרויקטים וגיוסים בתחומי הנדל"ן, S&B וכמובן טק כמו שאנחנו היום. אנחנו עוזרים לחברות לגייס משלב ממש התחלתי, ויש חברות שלקחנו אותן גם עד להנפקה. שלבי A, B ו-C, הנפקה, הקמנו קרן השקעות שנה שעברה וכולי. אז אני מאוד מאוד שמח להיות פה עם חברת אידוניישנל, עם ניר זכלינסקי, פרופסור אהוד דוידסון, ניר יעקבי, פרופסור איתמר גרוטו, רענן בילשטוק ועוד. אני רוצה להראות לכם את, את עמוד הגיוס. יש לי יכולת לעשות share? בואו נראה, אני אעשה share. אכן כן, רק שנייה. מצליח לעשות share? כן, רק רגע, הנה, תגידו לי אם רואים עכשיו את עמוד הגיוס. כן, רואים פה? כן, כן, מצוין. מעולה. אז זה לייב עמוד הגיוס אצלנו באתר. כל הנתונים הם באתר, הם שמורים עבורכם, גם כיום וגם אחרי הגיוס, יהיה לכם אזור אישי שלכם, שכל הפרטים נשארים, המצגות של החברה, התנאים, החוזה וכולי. בעצם אנחנו רואים פה מה גויס עד עכשיו, נשארו 14 ימים לגיוס הזה, והשקיעו בו כבר 42 משקיעים וכ-800 מיליון שקלים. אתם רואים פה את פרטי העסקה, בגלל שאנחנו בשלב הציבורי, בזכות הרישיון שלנו, אז מותר לנו להראות לכם את זה. זה בזכות הרישיון מרכז הצעה שיש לנו מטעם רשות ניירות ערך. ויש פה הטבות למשקיעים לפי הסדר גודל של ההשקעה, מעל 10,000 ש"ח, הנחה של 2.5%, אחר כך 5%, ומעל 50,000 ש"ח, 7.5%, וזה גם ממשיך הלאה, כשהמינימום להשקעה הוא 3,500. פה אתם רושמים את הסכום או בוחרים אחד מהבולטים פה ומשקיעים.
כל הנתונים שאמרנו היום ועוד ועוד הרבה יותר נמצאים פה בעמוד הגיוס, אני אנסה להוריד אותו לאט, אבל עוד פעם, הכל אצלכם. אם אתם הולכים פה לטאב הזה, אתם רואים את כל האינפורמציה על ניר, על רענן, על אהוד זבידסון, על גרוטו וכולי, והכי חשוב במצגים, את מצגות החברה, את התוכנית העסקית, את הדוחות הכספיים ואת כתב ההצעה וכולי. כל זה, כמו שאמרנו, נשאר עבורכם גם לאחר הגיוס. בנוסף, אנחנו שלחנו עכשיו את עמוד הגיוס בצ'אט, ככה כדי שזה יישאר אצלכם. בנוסף, שלחנו אפשרות להצטרף לקבוצת וואטסאפ, ושם אפשר גם לדבר איתנו ולדבר עם הצוות של החברה ולשאול שאלות ולהצטרף לחברה הזאת שהיא גם סופר סופר מעניינת ויכולה להיות הצלחה גדולה וגם יש לה אימפקט אדיר. כל מי שחס וחלילה חולה או מכיר מישהו שהוא חולה יכול מיד להבין איך השוק הזה היום הוא לא שוק משוכלל ואיך יחסית בקלות בעזרת הפלטפורמה הזאת אפשר גם לעשות כסף ולהרוויח ולהיות חלק מחברה מצליחה, ולא פחות חשוב לעזור לעשרות, מאות ואלפי אנשים בעולם, לקבל כליה קודם ואולי אפילו להציל חיים. לא דיברנו על זה היום דרך אגב, אבל אפשר עם אותה חברה לעשות גם השתלות של איברים נוספים וכולי, אבל אפילו רק העניין של הכליות זה עולם בפני עצמו פלוס פלוס. אמ, זהו, אני בעצם אגיד אין יש לי, שאלות אולי ששאלו, יש עוד משהו, רן? נתחיל לענות על השאלות, בסדר גמור, תרגישו חופשי לשאול פה בזום, בצ'אט, אני אז אעשה יש פה את זה. כמה שאלות. מבחינת המערכת, מה ייחודיות המערכת? אז כפי שציירתי מקודם, היכולת לעשות את ה-match בצורה שהיא בינלאומית לא קיים היום במערכות, ואני מכיר מערכות בבתי חולים, וגם רמת האבטחה וגם רמת הבינה המלאכותית שאנחנו הכנסנו, וגם היקף המידע שנכנס וייכנס במערכת, יאפשר לנו להגיע לרמות השתלה גבוהות יותר. גם שאלו פה על הסטטיסטיקה בתהליך, אז ככל שיהיו יותר זוגות שיכניסו נתונים, אז הסיכוי הסטטיסטי יהיה שהתאמה הדדית בין זוגות תלך ויגבר, ויהיה לנו את מדד השוק. ומה שיפה בתהליך הזה, שלא צריך הרבה מאוד כסף לשיווק, כי ברגע שידעו, ונאמר בכמה תוכניות בעולם, נספר על הפלטפורמה הזו, זה כבר ירוץ כמו יש בשדה קוצים, כמו שאמרנו, רק בקבוצות קטנות אצלנו, וכבר הגיעו 5,000, שעומר תלמי למעשה מנהל גם קבוצות וואטסאפ, על מנת לעזור לאנשים לעשות את המאץ'. ומבחינת התהליך מכאן ואילך, כמובן ככל שאנחנו נעלה לאוויר בארצות הברית, זה יהפוך להיות גם סוג של ביג דאטה, שלא דיברתי על המודלים העסקיים הנוספים, אבל יש פה מודל עסקי גם נוסף של הידע. היום ידע זה שם המשחק, וככל שהידע מעובד ומסודר יותר, ככה יאפשר להרבה אנשים להיכנס, וכתוצאה מהתהליך הזה בסופו של דבר למצוא את הכליה הראויה להם. אז אני חושב שעברתי על כמה דברים ביחד, עם גם סטטיסטיקה, מבחינת יש פה מחכים שאלה, ניר, איך האלגוריתם והטכנולוגיה מבטיחים התאמה מדויקת בין תורמים למועמדים להשתלה? איפה השאלה הזו? זה שלחו לנו בקבוצה פה. אה, איך, אוקיי. איך האלגוריתם והטכנולוגיה מבטיחים התאמה מדויקת בין תורמים למועמדים להשתלה? מה שיפה בתהליך הזה, ופרופסור דוידסון, שכאן לא איתנו כרגע, אבל ברגע שיש אה, נתוני דם ורוק בתוך המערכת, אין פה תהליך מורכב לעשות את ההתאמות. כלומר, הנתונים הם לא מורכבים, ורענן, אם אתה רוצה גם להרחיב, בתור אחד שיש לו כמה טרה בראש, נראה לי, מהידע שאתה צברת, אז אולי תרחיב עוד, בבקשה. באופן כללי,
אנחנו מקבלים את התוצאות של הבדיקות האחרונות של מי שהזרים, המערכת יודעת שזה סוג של פטנט כרגע, היא יודעת, לא משנה מה הטופס של הבדיקות, כי כל מערכת בעולם בריאותית משתמשת בטופס אחר, היא יודעת לקרוא את הנתונים, גם אם הנייר בדיקות שלי הוא מתל השומר, אז במאונט סיני אנחנו יודעים לשלב, היא יודעת לקרוא את הכל ולהכניס למקום אחד. שתיים, איך היא מתאימה בעצם? אז יש לנו סיווג רקמות, יש לנו סוג דם, יש לנו גודל, יש לנו גובה, יש לנו כל מה שקשור לבריאות, להיסטוריה של החולה, ולאן הוא הולך נכנס כתוצאה ממחלות אחרות שיש לו. מעבר לזה המערכת יודעת לעשות אתיקה, היא גם, יש לנו דברים שלא הכנסנו גם פה ולא סיפרנו לכם, אבל בוועדה המייעצת יש כל מיני זה ועדה שממש כמו ועדה של משרד הבריאות, ואנחנו שואלים שאלות טריקיות כדי לדעת עד כמה הזוג מכיר אחד את השני ואין עסקה בה, אף על פי שהם עוברים בבית חולים שהם ניגשים. מעבר לזה, המערכת של עצמה, אנחנו, התיקייה הרפואית של החולה, משני הצדדים, משתי הזוגות, אין לנו אותה. היא נשמרת במקומות, במחשבים, בטלפונים של החולים סלש תורמים בכל מקום. ברגע שיש לנו איזה סוג של הודעה, אנחנו מושכים את הפרטים, אנחנו לא יודעים מי הם החולים, הם מקבלים ברקוד, הכל מתנהל תחת ברקוד אחד. באופן כללי, המערכת יודעת לעשות את כל הדברים האלה. היא גם בודקת סוג של ביטוחים. כי יכול להיות שאתה מאוד תואם ל-X, אבל המערכת הביטוחית שלך בארצות הברית לא יכולה לכסות את הניתוח. אז אנחנו נותנים לך אופציה של כמה בתי חולים, ואולי תבוא לישראל, אלא אם כן בבלגיה, בכל מקום אחר שעומד בתקציב הביטוחי שלך. זאת אומרת, המערכת יודעת לסגור את הכל, מאלף עד תו. היא לא נותנת לך, גם כשאתה מגיע לפה עם בת זוג או חבר משפחה, המערכת יודעת להגיד לך, שמע, בישראל, תל השומר, יש בית חולים, יש בית מלון כאן, יש לך 20 דקות נסיעה בית מלון שם, יש לך תחנת מוניות, מספרי טלפון, אנחנו ממש מלווים את הזוגות, עוד פעם, הכל דרך המכשירי טלפון, ובעצם כשהוא מגיעים, לא חשוב איפה מצטיים הניתוח, הם בסך הכל מעבירים ברקוד למי שמטעמי ההשתלות בבתי חולים, ובזה אנחנו סיימנו את אחריותנו וטיפולנו. שאלה נוספת, תודה רענן, מה הסיכוי סטטיסטית שתימצא התאמה הדדית בין שני זוגות? אם אני זוכר נכון, רענן וניר זה באזור כ-17%, נכון? אצלנו בניסיון שאנחנו עשינו את זה הרי בארץ ויצאו לנו, הלכו להשתלות, הם בריאים היום. אנחנו הגענו ל-43% התאמה. זה אומר ככל שהדאטה תהיה יותר גבוהה, ככה אחוזי ההתאמה יהיו יותר גדולים. מהמם. אנחנו, וזה לא רק בזה, אבל יהיה לך נתונים, אם זה בישראל או לא חשוב איפה, שתמיד נוכל לעזור לבנק מח העצם. זאת אומרת, אנחנו יכולים תמיד לתת שבנק מח העצם יפעל לאלה. יש שיתופי פעולה בין גופים מאוד גדולים. מה שמערכות בריאות שהן תחת ממשלות או whatever, הן לא מתפקדות בצורה הזו, כי הם לא יכולים. זה כן. לרדת לפרטים הכי קטנים. זה לא משתלם להם, זה לא הביזנס שלהם לצערנו. בטח. ניר, אם אתה יכול להזכיר, פה אמרו את זה ושאלו, כמה אתם מעריכים תהיה הכנסה לחברה מכל מאץ'? אמרנו כ-20% מתוך כל השתלה. כלומר, לכל מושתל, 400,000 דולר כפול 20%, משמע 80,000 דולר מכל השתלה, כן? מכל השתלה, מדהים. כן. אוקיי. כמה מתוך מיליון האנשים המחכים להשתלת כליה נשואים, לא יודע למה זה רלוונטי, והפלטפורמה רלוונטית אליהם. לא, השאלה היא נשואים, הכוונה היא למאץ', אבל אפשר גם לא נשואים, מספיק שגם חבר, חברה, כן, אה, קרוב או אלטרואיסט שמעוניין להיות מחובר, אז יש פה את האפשרות זה, ולא דיברנו על זה, אבל מספיק שאלטרואיסט אחד יניע זוגות, כלומר הוא יתרום לאיזה זוג מסוים, שאז הוא מניע את כל המערכת והזוג תורם למישהו אחר, וככה יצרנו תהליך, וכך שכל הנושא של אלטרואיזם לא הכנסנו אפילו למודל העסקי, אבל הוא קיים בארץ ובעולם, ואנחנו צופים שזה גם יגדיל את כל המנגנון ואת המעגל של ההשתלות.
אוקיי, יש פה, ניר, אחר כך יש פה איזה שאלה או שתיים שאני חושב שהם תענו עליהם אחרי זה בפרטי, תיקחו את הפרטים, שאם רוצים עזרה אישית, עזרה אישית אין בעיה, כן, וכאחד שיש להם, שרשם, אז גם יש אפשרות לבוא וגם, הוא דיבר שם גם על ההשקעה. אז השקעה זה, תתחבר זה בעמוד הגיוס, זה נמצא לעמוד פה הגיוס. בלינקים, ואחרי זה ושאר הדברים, נבקש נשמח שברמה תמיד האישית לעזור, תפנו פה כן. למי שביקש, ויראו איך אפשר לעזור, זה חלק מהמטרה פה של כל הסיפור. Mhm. בסדר גמור, אז אני מזכיר שוב, יש את עמוד הגיוס, אפשר פשוט בקליק אחד להשקיע וגם לעזור למיזם הזה ולעזור לאנשים ולעזור אולי לעצמכם אם אתם חלק מהקהילה הזאת, ובשאיפה גם לעזור לחברה להצליח ולהרוויח. שאלו פה גם איך מתנהל נושא הטיפולים המקדמיים לפני הדיאליזה. אוקיי, אז הטיפולים המקדמיים לפני הדיאליזה הם לא משהו שאנחנו עוסקים בנושא הזה, כמובן כל אחד בבית החולים שלו, אבל לפני ההשתלה זה בדיוק המקום שאנחנו נכנסים, וגם ביקשו פה את המייל של רענן, אז כך שאם אפשר לשלוח אולי בצ'אט שם את המייל של רענן, כדי שיכולים לתת מענה פה למי שביקש. בסדר גמור. אז תכף נרשום את זה במייל. אז כן. זהו, אנחנו נשמח שתפנו אלינו, יש לכם פה גם את עמוד הגיוס וגם את הוואטסאפ הקבוצתי של הגיוס הזה וגם את הפרטים שלנו, איך שהגעתם בעצם לוובינר הזה, אנחנו מאוד מודים לכם שהגעתם, אנחנו מקווים שהצלחנו להעביר לכם את החשיבות והצורך בפלטפורמה הזאת של e-Donational, את הפתרון המדהים שיחסוך סבל לכל כך הרבה אנשים. מזמינים אתכם להצטרף כבעלי מניות ולצמוח יחד איתנו, יחד עם החברה, ואנחנו, צוות המשקיעים, צוות קשרי המשקיעים של פנדיט, נשמח לעזור לכם, לשוחח איתכם וכולי. שוב, כל הכישורים בצ'אט. תודה רבה, הצלחנו לעמוד בזמנים, 9:15, בדיוק 40 בזמן. דקות, כן, בדיוק חלק בזמן, מהאחריות שיהיה הפרטית לכולם שלי. בסדר. ערב טוב ובשורות טובות, ותודה לצוות, תודה לכל מי שהגיע, וערב טוב. ערב תודה. טוב. תודה רבה לכולם. ביי לכולם.